מועצת עיריית קריית מלאכי, מערכה שנייה. ראש העירייה, מוטי מלכה, מחכה לשימוע לפני הגשת כתב אישום בגין מעשים מגונים ושוחד, אבל בינתיים חזר לנהל את ישיבות המועצה ולהתקוטט מילולית עם חבר המועצה שהעיד נגדו. כתבנו אלמוג בוקר מביא שוב תמונות סוערות. אתה לא רוצה להתמלח, תושבי נאמן, שלא מבקש אותך ולא רוצים אותך. אני מבקש את אישור המלך, חזרת עם השבט מסוריה, הולך, מתקשט עם כל האנשים כאילו. ישיבת מועצת העיר בקריית מלאכי מצליחה לספק דרמה, ולא בפעם הראשונה. אנשים כמוך עושים את ברכת 19 קצת קשה להאמין, אבל הסיבה לחילופי הדברים הקשים שמועה. שראש העירייה מוטי מלכה רכש במרוקו ציפור הנחשבת לקמע, שמזכה חשודים בפלילים. במרכז העימות הדמויות היריבות חבר המועצה יוסי חדד, וראש העירייה מוטי מלכה. אמרת תביא את הציפור, אמרת אני ביטח אותך. כך זה נראה בפעם הקודמת לפני כ8 חודשים. אז הוביל שידור ההקלטה כאן בחדשות 10 לחקירה פלילית נגד מלכה, שבסופה הוחלט להגיש נגדו כתב אישום בגין מעשים מגונים בשתי נשים ולקיחת שוחד מקבלנים בעיר. מלכה ממתין כעת לשימוע לפני היועץ המשפטי לממשלה לפני שיוגש נגדו כתב אישום, אבל זה לא מפריע לו לחזור לתפקיד ראש העירייה ולאיים שיחשוף לפני חברי המליאה את העדות של חדד במשטרה. כן, קשה להאמין, אבל כך נראית יריבות פוליטית בקריית מלאכי, מודל 2012.